משמרות המהפכה באיראן טוענים כי השתלטו על מחלית נפט במפרץ הפרסי, גררו אותה אל חופי איראן ועצרו את אנשי הצוות. בטהרן טוענים כי מדובר במחלית שהבריחה נפט, אבל האם למעשה מדובר בהחלטה של איראן למתוח עוד את החבל על רקע הסנקציות האמריקניות החונקות? שילחו אותה בחזרה הביתה, צעקו הלילה אלפי משתתפים בעצרת בחירות של הנשיא טראמפ, לאחר שהנשיא תקף את חברת הקונגרס הדמוקרטית ממוצא מוסלמי אילהן עומר. יש הטוענים כי טראמפ דווקא עושה נכון, כשהוא מגן על היהודים מפני האנטישמיות לכאורה של עומר, אדם כזה מהטוענים יהיה כאן איתן. מספר שנים לאחר סיום מלחמת העולם השנייה, ביצעה ארצות הברית שורה של ניסויים גרעיניים באיי מרשל הקטנים שבלב האוקיינוס השקט. התוצאה מתבררת בין היתר כעת. נתונים חדשים מראים כי הקרינה שם עד היום גדולה מזו למשל שבית צ'רנוביל. אנחנו נחזור לשם עם דוב גילהר שלנו, שביקר באתר שם לפני 20 שנה, באי שתושביו חוששים לחזור אליו עד היום. וגם היזם אילון מאסק הודיע אתמול שבכוונתו לייצר שבב שיותקן, שימו לב, בתוך המוח שלנו, יהיה מחובר למחשב. האם זה חזון לעתיד קודר של שליטה במחשבות, או אולי דווקא פוטנציאל לקדמה שתהפוך את חיינו אולי לטובים יותר? אנחנו מתחילים עם עוד מה שנראה, תקרית הפעם חמורה מאוד במפרץ הפרסי. אנחנו אומרים שלום לך, כתבנו יואב זהבי. שלום יואב. האיראנים כל הזמן מאיימים שהם השתלטו על מחלית נפט כתגובה להשתלטות הבריטית על המחלית שלהם בגיברלטר, והיום הם אומרים, עשינו זאת. כן, זה קורה שבועיים אחרי, ובואו נראה את התמונות שמתפרסמות ממש עכשיו ברשתות התקשורת באיראן. אלה לא התמונות האלה. תכף נראה אותם, כן. נראה אותם, כן. הם מפרסמים תמונות עכשיו של המחלית לכאורה שהם תפסו. זו המחלית, הנה. זו המחלית. כן. עכשיו, אנחנו לא יודעים מאיפה המחלית הזאת יצאה, אנחנו לא יודעים למי היא שייכת. כל מה שיש לנו כרגע בידיים הוא את הדיווח של הטלוויזיה האיראנית שניתן היום בסביבות השעה 12 בצהריים, שעון ישראל. בואו נראה את הדברים. روابط عمومی منطقه یکم دریایی سپاه با اعلام خبر توقیف یک شناور حامل 1,000,000 لیتر سوخت قاچاق در جنوب جزیره لارک در خلیج فارس. ادعای رسانه‌های غربی مبنی بر توقیف هر گونه شناور خارجی دیگر از سوی ایران را تکذیب کرد. הקריינית האיראנית מדברת על זה שביום ראשון בערך אומרים יש מחלית נפט של איחוד האמירויות שנעלמה מהרדאר ואף אחד לא יודע איפה היא, אף אחד לא יודע מה קורה איתה, והנה היום אומרים האיראנים תפסנו מחלית, באמת היא אצלנו מיום ראשון, אבל באנו בגלל תקלה, ואז התברר שמה שהיא מבריחה נפט. כן, לא ברור בכלל קודם כל אם זאת אותה מחלית, צריך להפריד. אנחנו יודעים שנעלמה מחלית שיצאה מבסיס באיחוד האמירויות במפרץ הפרסי ביום ראשון, זה אחד. האיראנים לא אומרים לנו שום פרטים מעבר לזה. מה הם אומרים על הנסיבות של המחלית הזו? שהמחלית הזו, כן. המחלית הזו, שהתמונות האלה התפרסמו ממש לפני זמן קצר, כמו שאמרנו, היא הבריחה 1,000,000 טון של נפט. הם טוענים שהיא הבריחה אותם למדינה שאסור על פי החוק להעביר אליה נפט. איזו מדינה זו? אנחנו לא יודעים. 12 אנשי צוות לפי כלי התקשורת באיראן ישנם על המחלית הזו. אנחנו לא יודעים כרגע מה מצבם של אנשי הצוות האלה. אלו הפרטים שיש לנו כרגע. השאלה היא באמת מה הקשר של המחלית הזו שאנחנו רואים כאן לסיפור, לתעלומה בעצם של המחלית ביום ראשון. אותה מחלית שיצאה מאיחוד האמירויות ונעלמה. היא נעלמה, אגב, צריך להגיד, ליד בסיס של משמרות המהפכה באי ששייך לאיראן, באזור המפרץ הפרסי כמובן. כל זה מעלה את החשד שאולי אותה מחלית שמדברים עליה היום באיראן היא זו שאנחנו דיברנו עליה ביום ראשון. וכל הסיפור הזה, ההקשר הרחב שלו, הוא בעצם המלחמה שמנהלת איראן נגד ארצות הברית להקלה בסנקציות, באמצעות הפגיעה בשוק הנפט, בתחבורת הנפט במפרץ הפרסי, ומי שככה רומז על זה שאולי לא כדאי להתעסק עם הסיפור הרגיש הזה, הוא שר החוץ של איראן זריף שמתראיין אתמול ל-CNN. הנה. In such a small body of water, if you have so many foreign vessels, accidents will happen. You remember 1988 when a U.S. warship in these waters shot down an Iranian civil airliner, killing 290 passengers. So accident, even catastrophes, can happen under these circumstances.
אמרנו, זה אבי, התמונות הללו שראינו של מחלים מתפרסמות ממש לפני 4-5 דקות. שנייה לפני שחסרו לאולפן. יש סיכוי שעד המהדורה אפילו. עוד נדע לתת יותר פרטים למי שייכת ומה תהיה התגובה, כשהצבים פה מאוד מתוחים במפרץ. יואב, תודה רבה. תודה רבה. שער איתנו, זה אבי, אנחנו במסע היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. אנחנו מדברים פה לא מעט על דונלד טראמפ. לפעמים אנחנו מנסים לפסוח על העיסוק בו. נדמה לי שהיום זה לא כל כך אפשרי. הלילה, בעצרת בחירות שהוא כינס בצפון קרוליינה, הוא תוקף את חברת הקונגרס אילהן אומר, הנה היא בתמונה, בטענה שהיא אנטישמית ואנטי-אמריקנית, ובתגובה זוכה לקריאות מהקהל, send her back, שילחו אותה חזרה הביתה. אנחנו רוצים לדבר על כך איתך, פרופסור אבי בל, אתה מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן, וגם עמית בכיר בפורום קהלת. שלום. שלום. נדמה לי שהזעזוע הוא לאו דווקא ממה שטראמפ אמר, אלא מהתגובה של הקהל. בוא נראה רגע ואז נדבר. טראמפ הלילה בעצרת הבחירות בצפון קרוליינה, הנה. So Representative Omar blamed the United States for the terrorist attacks on our country, saying that terrorism is a reaction to our involvement in other people's affairs. And obviously and importantly, Omar has a history of launching vicious anti-Semitic screeds. אתה יכול להבין למה זה נתפס כבעייתי מאוד שנשיא אמריקני, שהוא אצלו הכוח, בעצם מלבה את האש שאומרת למהגרת במובן הזה, לכי חזרה לביתך. הבעיה עם אומר זה שהיא חוזרת על האנטישמיות שלה בפומבי. לא פעם אחת, לא פעמיים, פעם אחרי פעם. ויש למנהיגות הדמוקרטית בארצות הברית בעיה לגנות אפילו את האנטישמיות הזאת. הוא משחק עם זה. הוא זורק על זה אור, ואנחנו רואים שהקהל דווקא איתו, עם טראמפ, כאשר הוא מגנה את האנטישמיות של עומר, אז הקהל הולך עם טראמפ ולא עם עומר. ואתה חושב שזה טוב שהוא מתבטא כך? אני חושב שטוב שמישהו מגנה את האנטישמיות של עומר, וזה מזעזע שאף אחד מהמנהיגים במפלגה הדמוקרטית לא מוכן לעשות זאת. עכשיו, בעצם כשעומר אומרת מה שהיא אומרת, אפשר לבקר אותה, אבל טראמפ הקדים לערב הזה את האמירה לגבי 4 חברות קונגרס, אלכסנדריה אוקזיו קורטס, גם פרסלי וגם רשידה טלייב, שהיא בכלל ממוצא פלסטיני, ואמר להם, אתם יכולות לחזור או תחזרו למקום ממנו באתן. וזה מעלה את האילוזיות הללו על מה שאומרים למי שלא רוצים אותו, כמו שאומרים לה, אולי לאתיופים פה, כמו שאולי אמרו פעם ליהודים. זה בעצם העניין, לא? לטראמפ יש צורת דיבור מאוד, נגיד, מאוד גסה. זה כנראה הלך הרוח בארצות הברית. זה לא רק הוא, גם להן יש צורת דיבור מאוד גסה.
אפילו יותר ממנו, למען האמת. אבל בסופו של דבר, מה שקורה כאן זה שארבעתן התבטאו בצורות קשות נגד ארצות הברית, נגד יהודים, נגד ישראל. איפה ארבעתן התבטאו נגד ארצות הברית ונגד יהודים? אז עומר גם, הוא דיבר על זה בנאום שלו. עומר דיברה על ההתקפות של אל-קאידה ב-11 לספטמבר, כעל מעשה שמוסלמים עשו, שאולי עשו, ו... לא, היא לא אמרה אולי עשו, someone did, משהו כזה. someone did, כן. מישהו עשה. someone did something. כן, someone did something. ועל כן, כל האמריקאים מתנפלים על המוסלמים, כך היא אמרה. זה מאוד קשה לאוזן האמריקאי. הן לא פופולריות מחוץ למחוזות שלהן. זאת אומרת, אתה בעצם אומר, טוב שיש את טראמפ שהוא הגארדיאן, אם תרצה, השומר, הצופה, שמטריע, והוא נלחם בשביל היהודים? מאוד קשה שאין אחרים שמגינים על היהודים, אבל טוב מאוד שממשל טראמפ, יש הרבה מאוד דברים להגיד על טראמפ, לטוב ולרע, אבל בעניין הזה, באנטישמיות, הוא מגן על היהודים, אין ספק. אתה לא חושב שיש הבדל בין להגן על יהודים לבין לרמז בעצם שאתן המהגרות או בנות המהגרים בעצם כדאי שתלכו הביתה. אני מאוד לא אוהב את צורת הדיבור שלו. אבל זה בא ביחד, תשמע, אתה אומר... אבל תשמע, אתה עושה לעצמך את החיים קלים, אבי בלקי. אתה אומר, תשמע, אני לא כל כך אוהב את הסגנון שלו, אבל זה טוב מאוד שהוא אומר את זה. אבל זה בא ביחד. אם אתה אומר אני רוצה אותו, אז אתה בעצם גם כרגע תומך בנשיא שאומר לבני מיעוטים, לכו הביתה. לא, אני חושב שמה שהוא אומר, הוא אומר שלהיות אנטישמי זה לא אמריקאי. וטוב מאוד שהוא אומר את זה, אני מסכים. אני הייתי רוצה שהוא יגיד את זה בצורה אחרת. אבל בסופו של דבר, המסר הזה, שזה לא אמריקה להיות אנטישמי, זה טוב מאוד. אני שמח מאוד לשמוע מנשיא ארצות הברית אומר את זה. אבל אתה יודע כמוני שאפשר להתבטא נגד אנטישמיות, ולגנות אנטישמיות, ולהוקיע אנטישמיות, ולהוקיע אנשים אנטישמיים, מבלי לרמוז לכך שהם לא לגיטימיים פה בכלל כאזרחים שווים, וזה מה שהוא עושה. הוא עושה... שוב, הוא אומר שזה לא אמריקאי, ולכן מקומן לא כאן. וזה נכון שזה יכול להשתמע בכל מיני דרכים. אני לא חושב שהקהל מתקשה להבין. אין באמת תוכנית לשלול לאף אחד מהן את האזרחות או לגרש אותן מארצות הברית. כולם מבינים את זה. זה דרך מאוד גסה להגיד, הן לא אמריקאיות. זה הערכים שלהן, לא הערכים שלי ולא הערכים שלכם, הקהל. בוא נראה דברים שאומרת אילהן עומר לפני כמה ימים בתגובה לטראמפ, ובעצם מנסה להגיד, אנחנו לא צריכות לשחק לידה, והנה. Since the day that I'd gotten elected, I'd said to people, it is not if he will be impeached, but when. So it is time for us to stop allowing this president to make a mockery out of our constitution. It's time for us to impeach this president. אביבל, אילהן עומר הודיעה גם עם רשידה טליב, עוד חברת קונגרס ממוצא פלסטיני, שהן רוצות לבוא לישראל. לכאורה נתניהו יכול להחליט שלא, מכיוון שהן מקדמות חרם על ישראל, הן אנטי-ישראליות לטענת חלק מהאנשים. היית מייעץ לנתניהו מה לעשות, מה? אני יותר מסופק לגבי העניין הזה. זה נכון שהן אנטישמיות, שתיהן לדעתי. אבל רשידה טליב היא אנטישמית? היא אמרה משהו אנטישמי? מי שאומר שיש מקום חם בליבה לשואה, זה לא אדם שאפשר להתייחס אחרת כאנטישמי. אני לא זוכר את האמירה הזאת, אז אני מתקשה כרגע להגיב אליה, אבל אני לא זוכר אותה, אוקיי. אבל הם לא המנהיגים היחידים בעולם המערבי שאמרו דברים אנטישמיים. יחסינו עם ארצות הברית, גם עם המפלגה הדמוקרטית, הם חשובים מאוד. זה עניין דיפלומטי, לא רק... נחזור לשאלה שלי, היית מה עם אצלו לעשות מה? לתת להם להיכנס או לא? אני חושב שזה עניין גדול יותר. חייבים לגבש מדיניות לגבי ביקורים של מנהיגים מהמערב שהם אנטישמיים.
דינן של עומר ואת לייב, זה צריך להיות כמו דינה של וולסטרום, שרת החוץ של שוודיה, ומנהיגות ומנהיגים אחרים אנטישמיים. אולי גם שטראחה, אולי גם אנשי ימין. גם. פרופסור אבי בל, מאוניברסיטת בר אילן, המון המון תודה. תודה לך. אנחנו צריכים לעשות כבר עכשיו הפסקה אחת קצרה מאוד אחריה. נספר לכם למה יש קרינה רדיו-אקטיבית חריגה, גבוהה פי עשרה מהקרינה בצ'רנוביל, דווקא ביי מרשל באוקיינס השקט. מי שיהיה פה לספר על זה, זה כתב צעיר בשם דובי גילהר. לפני 21 שנים הוא היה שם, ועכשיו הוא ישוב למסע. אז העולם היום פחות משתי דקות, ואנחנו חוזרים. התחזית בחסות. סיסטם, מערכות שינה. מאז קולומבוס אף אחד לא גילה את אמריקה כמו הטיולים שלי עם רימון טיולים. שינה. במשפחה של רימון חושבים על כל המשפחה, לכן משפחות חוזרות שמחות לטיולי משפחות. מיד נדון בתוכניות הריאליטי ונשאל מדוע דווקא בישראל הן כה פופולריות. נציין גם 50 שנה לנחיתה על הירח. עוד נערך באולפן את הזמר יונתן רזאל ונשוחח על הפריחה של סוגת המוזיקה היהודית. מיד גאולה ולונדון, כמידי ערב, 7:15, כאן 11. יאללה, מה מכינים? שני שפים במטבח אחד. I put a spell on you. אני מת עליך. זה השלב שאני אומר לך, take me to bed or lose me forever. נעים מאוד, שמי לי אב. אני רוצה לקנות ביצים. יש לך ביצים? ראשון החדש, אנחנו על המפית ושבס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אתם לא מבינים כדורגל, עם הדקיקה, זה מתפתח. وبكير ماشي ما بعرف دبرت مأبدين نسيه اخرتها وحسبنا قديش نسيه هم ما بتشكي في حنان بكل في عنده واحد يهودي لا لا شيخ العرب يفهم يهودي شو اسمه ما راك ما يهودي ليغا جيمل شني اخري حدشوت العرف تاسو אחת ועוד אחת كان 11 התוכנית בחסות פלס מדיקל במודיעין, מרכז רפואי סיעודי ברמה של 5 כוכבים. מה עשית בשיער? חפפתי, טרזמה. טרזמה? טרזמה. טרזמה? טרזמה. חזרנו, אנחנו רוצים להרחיק עד לאיי מרשל שבאוקיינוס השקט. מחקר חדש מראה שהקרינה הגרעינית שם גבוהה פי עשרה מאשר בצ'רנוביל גם היום. כל זאת בעקבות הניסויים הגרעיניים שעשתה שם ארצות הברית בסוף שנות ה-40 ועד סוף שנות ה-50. ואנחנו רוצים להגיד שלום לאורח שלנו בעניין הזה. שלום דוב גילהר. שלום מואב ורדי. מה לך ולפיצוצים הגרעיניים ביי מרשל, דוב? אייל פלד, מגיש מסע עולמי, אז היה מספיק נחמד כדי לאפשר לי לנסוע לאן שאני רוצה. תלעד, ימי תלעד, מסע עולמי. כן. זרקתי את החץ הכי רחוק שאפשר, אמרתי לו, יי מרשל, יי ביקיני שם, ונסענו לסיפור שהוא לא ממש סיפור תיירותי. הנה דוגמה, לפני 21 שנה, ככה זה נראה. ביקיני. באחד במרץ 1954, שזהו יום האבל הלאומי באיי מרשל, בוצע כאן הניסוי הגרעיני הגדול מכולם, שזהו מבצע בראבו. מהבונקר הזה, כאן מאחוריי, לחצו האמריקאים על כפתור שהפעיל באי סמוך פצצת גרעין בעוצמת 15 מגטון, שהם פי אלף מהפצצה שהוטלה על הירושימה.
האיש שעליו בוצע הניסוי התאייד, יחד איתו נעלמו כמה איים קטנים, אבל הנזק לבני האדם, כמה מאות תושבי איים, באיים הסמוכים היה בלתי יתואר. עכשיו, למה אנחנו מטריכים אותך לסיפור הזה? לא כדי להחליט בזיכרונות, לא. כי בימים האלה מתפרסם מחקר חדש בעולם, שבדק דגימות קרקע ודגימות מהאוקיינוס באיי מרשל, וגילה שלמרות כל השנים שעברו וכל מאמצי הניקיון שנעשו שם, עדיין הקרינה באזור הזה גבוהה פי 10 ולפעמים גם פי 1,000 במקומות מסוימים, ממה שקורה בפוקושימה, יפן, הכור שהותח ובצ'רנוביל. נחזור טיפה אחורה, 46. שנת 46, אחרי מלחמת העולם השנייה, האמריקנים מחליטים שהם צריכים לגבור על הרוסים, מפתחים בעצם את פצצת המימן, שזה אמור להיות הדבר הבא. הם מחפשים אתר ניסויים ומגיעים לאיי מרשל. לא רק מימן, גם פצצות גרעין רגילות. אבל המימן עשה שם את רוב הנזק. הם כיסחו את הצורה להירושימה ונגסקי, ורוצים לבדוק את הפטנט הצעצוע הזה שיש להם. והם מגיעים למקום הכי נידח, שזה איי ביקיני שבמדינת איי מרשל, ומודיעים ל-146 תושבי האי, 167 תושבי האי, אני מצטט, for the good of mankind and to end all world wars, אתם צריכים להתפנות, למען שלום האנושות וסיום מלחמות העולם. תכף נמשיך, בוא נראה את הדיווח, לדעתי מאחד היומונים הבריטים, על הניסויים הללו, שם, בביקיני שביי מרשל, הנה. First, a reminder, atom bomb number 5 at ביקיני. Certainly an awe-inspiring picture, the last atomic explosion to be shown on a screen. Since then, however, Eniwetok, another Pacific atoll, has been the scene of more experiments, and there are, of course, scientific instruments to measure and record the testing at night of the next three improved bombs. דובי, אני נסעתי לצ'רנוביל כמעט 30 שנה אחרי, אני אומר שאתה הרבה יותר אמיץ ממני להיות במקום הזה. לפני 20 שנה אנחנו נוחתים באיי ביקיני הנידחים. הנה, ככה זה נראה. Is that bikini? Is it safe to go down? I think so. בוא נראה את זה. יש שם המשך תמונות מרגיבות. כן. אי קסום, לא גרים עליו כבר 75 שנה, שהאמריקאים ניסו במהלך השנים, אחרי ששוב, כיסחו את הצורה על האיים האלה, עשרות פצצות אטום, הגדולה שבהם פצצת מימן, כמו שאמרנו, שחזקה פי 1,000 מהפצצה שהוטלה על הירושימה, הם מנסים לנקות את האיים האלה כביכול כדי לאפשר לביקינאים שגורשו משם מאות קילומטרים לחזור. והדבר המעניין, דובי, שמצד אחד הוא עדיין פסול למגורי אדם, מצד שני הוא הופך להיות אתר תיירותי, הוא אפילו מוכר על ידי אונסקו. אתר צלילה, לחובבי צלילה מדהים, מכיוון שמה האמריקאים עשו? הם הכניסו לתוך האטול הזה עשרות אוניות ואפילו נושאת מטוסים אחת, הפציצו אותם בפצצות גרעין ובפצצות מימן, ולמטה, מתחת למים... הנה, רואים את המחטה שקאסל בראבו עשתה, זה החצי עיגול הזה, זה פשוט מחקה את האדמה. זה קוטר של 2.5 קילומטר מדהים. הדבר הזה, ותוך כדי גם יעידה שלושה איים מתוך איי ביקיני. חזרנו אחורה בזמן 21 שנה, 60 שנה בזמן, נסענו איתך ביחד לביקיני. דובי גילר, תודה. בחור יפה, לא? לא רע, לא רע. מה זה? גם היום. מה זה? לא, רוצה להגיד, אפילו היום יותר, אבל... לא נראה לי... דובי, תודה. בבקשה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על העתיד של כולנו, כי אולי הוא יהיה כרוך בכך שישתילו לנו שבב בתוך המוח, ואולי זה גם לא דבר רע כל כך. כך טוען היזם אילון מאסק, הנה הוא שחושב שזה רעיון טוב. אתמול הוא הודיע שהוא מתכוון להתחיל לייצר שבב כזה, אנחנו רוצים לברר עד כמה זה ישים, ובעיקר מה ההשלכות, ואומרים שלום לך, דוקטור כרמל וייסמן, חוקר תרבות דיגיטלית, אוניברסיטת תל אביב. שלום כרמל, תודה שבאת. ערב טוב. תכף נדבר אם זה ישים או לא, אבל נגיד שזה ישים, מה אמור לקרות? איך זה אמור, מה יקרה? תראה, הוא עצמו, גם החברה עצמה אומרת שזה מדובר בצעד ראשון לעתיד מאוד מאוד רחוק. והצעד הראשון הוא עדיין לא כל כך מהפכני. במשך הרבה מאוד שנים עושים כבר כל מיני ניסויים כאלה, על קופים ששולטים במחשבים, על אנשים עם מוגבלויות שמצליחים להפעיל כל מיני מחשבים. הנושא הזה של ממשק אדם מכונה, ביולוגיה, טכנולוגיה, הוא לא חדש. למעשה אני לא בטוחה, עוד לא, בגלל שזו הכרזה טריה, עוד לא ראיתי לגמרי, אבל ממבט ראשון,
נראה שאין שם באמת חדש מבחינה טכנולוגית, אבל זה אילון מאסק. והוא בא לכאן לא רק עם החידוש הנוכחי, אלא עם החזון הסופי שלו. ומה החזון? החזון הסופי שלו הוא בעצם, הוא לא רואה את האדם כאדם ביולוגי, כאדם מוגפן. הוא רוצה לחיות לנצח. והוא בעצם רוצה לייצר טכנולוגיות שדרכם אנחנו נצליח אולי להוריד את עצמנו למחשבים, או כמו במטריקס, כן, אם יש ממשק, אז האינפורמציה עובדת הפוך, אולי אנחנו נוכל ללמוד בדקה תואר שלם כשאנחנו עושים אפלואוד. זה המטרה שלו בסופו של דבר כשהוא חושב על ממשק אדם מכונה. טוב, בוא נראה אותו רגע ואז אתה תנסה להתווכח איתו. ואולי גם איתך. הנה, אילון מאסק. I think has a very good purpose, which is to cure important diseases, and ultimately to help secure humanity's future as a civilization relative to AI. This I think has tremendous potential, and we hope to have this aspirationally in a human patient before the end of next year. So this is not far. כמובן, בוא נלך איתך ואיתו, קדימה, בסדר? בסוף, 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 מה אמור לקרות? יהיה לי שבב במוח, הוא מחובר למה? על מה הוא יהיה אחראי? איך הוא מתקשר החוצה? ואיך יראו הפעולות שלי? בחזון שלו, הוא רוצה בסופו של דבר שכל מה שהוא, אתה, מואב, יוכל לרדת לתוך מחשב ולחיות לנצח כשהגוף שלך מתבלה. כרגע הוא משתמש בתירוץ הרפואי, אני רוצה לעזור לאיזה אדם עם מוגבלות באיזשהו מקום. אבל ברור שהוא מכין את הממשק הזה, בגלל שהוא רוצה, הוא בא מתוך איזושהי תפיסה, שאנחנו הולכים לשנות את מה זה להיות אדם, אנחנו לא נהיה הומו ספיאנס יותר, אלא אנחנו בעצם נהיה יצורים שאפשר להוריד אותנו למחשב. ויש פה בעיה, כי גם לא מתקיים דיון חברתי בנושא הזה, וגם לא בטוח שההנחות שלו מבחינה מדעית עובדות ונכונות. תכף נדבר על הפילוסופיה של זה ועל המוסר של זה. אני רוצה לשאול אותך פרקטית, מדעית, טכנולוגית, רפואית, זה ישים? אפשר יהיה לשים לי צ'יפ במוח ולהוריד את מה שיש לי פה לפה? זאת שאלת מיליון הדולר ששואלים אותה, אני חושבת עוד משנות ה-60. אבל בשביל זה הבאנו אותך, הדוקטור, מה זאת אומרת? כרגע זה נראה שלא. וגם הם אומרים שזה נראה שלא. הם פשוט פועלים לקראת עתיד כזה, מנסים להביא את זה, אבל אנחנו לא יודעים היום, זה ברמת התיאוריה, הנחות המדעיות שלנו הולכות להיבדק פרקטית, כי השאלה פה היא לא האם הצ'יפ הזה יעבוד. אם הוא יעבוד, זה אומר שבן אדם הוא לא רק יצור גופני, שיש בו איזושהי אינפורמציה, אולי קראנו לזה בעבר נשמה, שאפשר להוריד אותה ולשים אותה על דיסקט. ואם זה לא יעבוד, זה גם נותן לנו תשובה מאוד מעניינת על מה אנחנו ומי אנחנו, נכון? טוב, נכון. אז אני רוצה לשאול אותך באמת מה אפשר בכל זאת לעשות כבר עכשיו. בוא נראה כמה דוגמאות גם לאפשרויות וגם לניסויים בעניין הזה. הנה. Someone can actually take it home with them and use it for their activities of daily living. We are working very hard on the hardware side to make it portable and wearable so that Ian can in the morning wake up, put the sleeve on, and he should be good to go. If I can help move science so that in the future someone with an injury like mine, they'll be back going on with their lives in a short time, that's something that, you know, I'll work as hard as I can for. אוקיי, יש את מה שידוע כבר היום שקורה, ראינו את היד הביונית, יש את חזון אילון מאסק שנגיד שהוא אוטופיה. מה באמצע? מה עוד לא קיים היום? וכן ריאלי שיקרה בתוך, גם אם זה 100 שנה, מה נראה? תראה, אנחנו רואים את המגמה שהטכנולוגיה מתקרבת לגוף. זה התחיל במזעור, ואז טכנולוגיה לבישה, ועכשיו אנחנו רואים אותה מנסה להיכנס לגוף. אוקיי. וסביר להניח, אנחנו כבר רואים יישומים ראשונים. למשל? למשל, ראינו לפני חודשיים איזשהו יישום של מעין סירי או אלקסה, עוזרת אישית, שבעצם אתה לא מדבר אליה בחוץ, אל הטלפון או לאיזשהו ממשק מוגפן, אלא זה נמצא בתוך המוח שלך. אז אתה מדבר, כמו אומר לעצמך, אתה מפעיל את שרירי הדיבור בקטנה, ופתאום יש לך תשובה מה מזג האוויר בוונקובר. מה זאת אומרת שרירי הדיבור? אני מדבר אל עצמי? אני פשוט לא צריך להפעיל את מטרי הקול או שאני חושב על זה? לא, לא מדבר, לא צריך בחוד. זה לא קורה מחשבות, זה קורה תנועת השרירים שלך במקום שתוציא קול. אז אנחנו לאט לאט, כל הממשקים הטכנולוגיים מתקרבים אל הגוף והופכים להיות חלק מאיתנו. גם הרפואה רוצה להיכנס אלינו לגוף. חשבת על זה שגם אם יש לזה תועלת, אולי את לעולם לא תסכימי שזה יקרה, כי אז זה כמו ה-GPS שמישהו שולט עליו ויודע איפה אני נמצא, מה אני עושה בכל רגע, זה
זה כבר הדיסטופיה המוחלטת של אובדן פרטיות? תראה, לאורך ההיסטוריה אנחנו כל הזמן התקדמנו לפי הדבר הזה של יש לזה תועלת רפואית, וכולם עושים את זה, ואולי אם כולם יעשו את זה, אז כולנו נעשה את זה. זה, הדיונים האתיים, לא נראה לי, מעולם לא עצרו איזושהי טכנולוגיה, אבל כן יש כאן השלכות לגבי מי אנחנו כבני אדם, איזו חברה אנחנו רוצים שתהיה לנו, ואני מוטרדת מזה שאף אחד לא שואל אותנו, זה לא נידון באף פורום, זה לא הפוליטיקה המיידית של אף אחד, אלא אנשים עשירים שיש להם כסף לממן את המחקרים האלה, פשוט נותנים את, קובעים את הטון, נותנים לנו את זה בתור פתרון צר כזה לאיזושהי מחלה, וזה נראה לנו נורא יפה ונחמד וישפר את הבריאות, ואנחנו לא רואים אילו השלכות יש לזה, שבאמת משנים את המשמעות של מה זה להיות אדם היום. טוב, אז בינתיים אנחנו עוד לא שם, אבל אולי עם אילון מסק ימשיך לחלום, אולי גם לדיון הזה נגיע. דוקטור קמל וייסמן, המון המון תודה. תודה. אנחנו סיימנו את תוכניתנו, סיימנו גם את השבוע הזה, זמינים כל הזמן בדואר האלקטרוני, עכשיו הוא על המסך. את התוכנית שלנו אתם יכולים למצוא בכל פלטפורמה שאתם רוצים בתאגיד השידור. אנחנו נחזור ביום ראשון, שבוע חדש, שעה קבועה, קצת אחרת, 6:50, אנחנו נהיה מיום ראשון, אחרינו עכשיו, גאולה ולונדון, שבת שלום, להתראות. We'll be right back.